בדגש הזה. לזכור שהצמצום לא נעשה על ידי הסתלקות של האור אינסוף, אלא הצמצום הוא בעצם מצד הנברא. המלכות הפסיקה לקבל. למה זה מאוד מאוד שונה? אם אנחנו נגיד שחס ושלום הצמצום הוא מצד האור, ממשלת הבריאה הפסיקה להתפשט, אז זה אומר שהצמצום הוא אמיתי. מה זה אומר אמיתי? שיש ממש חלל, שיש מקום שאין בו אור. ואז אנחנו חס וחלילה סותרים את מה? שהאור אין סוף. שהאור אין סוף כל הזמן משפיע. אין סוף. המילה שלו בכלל, שהוא אין סופי. אז באמת, כל המערכת שדיברנו כאן, שהאור הזה משתלשל אל הנברא, זה כל הזמן, אור אין סוף. אלא יש מערכת של הצמצום, ושם המלכות הפסיקה לקבל, ואז היא הרגישה חושך, והיא הרגישה חלל. כמו שבן אדם סוגר את עצמו בחדר וסוגר את החלונות, הוא לא רואה אור. זה לא אומר שהאור הפסיק, האור הוא אותו דבר. זה לא אומר שבאמת היא בחלל, כי האור אינסוף ממלא גם את החלל הזה, את החושך הזה מצידו, אבל מצידה היא בחושך. מצד הנברא. רק מצד הנברא. הפסקה הקבלה על ידי המלכות גרמה לחלל רק אצלה. אבל איך זה מתראה לה? נראה לה כאילו באמת אין כלום. ההפך הגמור של מחשבת הבריאה, שנשאר רק חלל, אין שום אור. בשלב הזה היא בחושך מוחלט. יש לנו את זה בכל תהליך. בכל תהליך אנחנו מגיעים בחיים לנקודות כאלה של חלל, של חושך. ומהיסוד הזה אנחנו נדע שזה הכל מצד הנברא. שחס ושלום אדם לא יחשוב באותן נקודות שבאמת הבורא פחות משפיע עליו. זה אותו שפע, ולהפך. כמו שאמרנו, בשביל מה היה הצמצום? מקום לתיקון, מקום לעלות מדרגה, מקום בעצם להתעלות ממצב של מחשבת הבריאה לעתים ולנברא לחושב המחשבה. מלקבל את המתנה, לקבל את נותן המתנה. לקבל את נותן המתנה זה כמו אמרתי לכם, אם בן אדם הוא באמת חכם, הוא קיבל הזדמנות להיכנס למלך ולבקש בקשה אחת, מה תהיה הבקשה הכי טובה? להיות ליד המלך. להיות כל הזמן, מתי שהוא רוצה להיכנס למלך, נכון? אז מחשבת הבריאה לעתים לנברא זה בעצם לקבל את כל ההטבה מהבורא, אבל הוא בורא ואנחנו מקבלי ההטבה. מה המצב היותר שלם? להידבק בעצמות החושב, להידבק בנותן המתנה, להידבק בחושב המחשבה. וזה בעצם יכול להתאפשר רק על ידי המצע הזה, המקום שנקרא צמצום. הצמצום, אני מוחק את הלוח, גילה לנו כלים שנקראים כלים ספירות של עיגולים. מה המשל של עיגול? כמו שעיגול גשמי אין לו למעלה ולמטה, אם תהפכו אותו לכל צד שלא תהפכו אותו זה אותו דבר, והמרחק מהמרכז שלו בכל קצה הוא שווה, השוואה מוחלטת. ככה גם המשל בחוכמה, זה כמובן משל, כן? העיגול זה יהיה עיגול הכתר לצורך העניין, בתוכו יהיה עיגול החוכמה, וכן על זה הדרך עד הנקודה האמצעית הזאת. מה היא תהיה? הנקודה השחורה הזאת, זה תהיה מלכות. זה 10 עיגולים או 5? יהיה 5 מצד בחינות, כי זה רוחני, אין מספרים. כשאתה אומר 10 ספירות ואתה אומר 5 בחינות, זה אותו דבר. זה לא מספר גשמי, זה כל רעיון. אתה תראה שמופיע למשל שבראש יש 3 ספירות ובגוף יש 7, נכון? חסד ביד ימין וגבורה ביד שמאל ותפארת באמצע, אבל אנחנו יודעים שבכל מקום יש 10 ספירות. אז גם 3 ספירות של הראש זה 10 ספירות שהערך שלהם, הערך הרוחני שלהם נקרא 3. אבל אנחנו נגיע לזה. רק הרעיון הוא נשאר אותו דבר. אתם יכולים לקרוא לזה 5 בחינות, שזה קוצו של י',
תהיה התפארת, שהיא בחינה ו', וכאן תהיה האחרונה של השם. המלכות, כשהיא צמצמה את עצמה. מה זה החוכמה? איזה... מה זה ליד קוצו של יוד? יוד. בחוכמה זה קוצו של יוד ובינה? לא, בכתר זה קוצה של יוד, הנה. זה קוצה של יוד. בכתר, סליחה. זה יוד. אז בחוכמה זה יוד קי ו' קי? זה יוד. יוד קי ו' קי. כמו שציירנו אותו. המשל של איגוד זה... אז אני חוזר על זה. רק רגע. זה... לא, הוא לא כל כך. אז העיגול בא להגיד לנו בעצם משל, זה כמובן לא מה שראו בצמצום, כן? מה זה עיגול? אני חוזר על ההגדרה. כמו שעיגול גשמי, אין בו למעלה ולמטה, כי איך שלא תסובב אותו זה אותו דבר. מעלה ולמטה, מה זה ברוחניות? למעלה זה... למעלה שווה? כן, מי אמר? הכי זך. זך. ולמטה? אב. שווה אוביות, נכון? זה רצון לקבל. למטה נקרא? רצון להשפיע. אור וכלי. בסדר? אז מה זה עיגול? זה משל ראשון, שבעצם אין למעלה ולמטה. אין זכות ואוביות. כי הספירות בעיגולים, מאיפה הם באו? מהאינסוף. באינסוף היה למעלה ולמטה. היה שייך להגיד באינסוף שיש תחתון ועליון, כי גם המקבל הוא שווה למשפיע. אם הרצון להשפיע, שזה בסוד הוא, זוכרים? ושמו אחד. הוא שמו. זה שמו. שמו שווה בגימטריה רצון. אז אם אני אומר שהוא שמו אחד, אז מכאן יוצא שהספירות שהתגלו אחרי הצמצום, שהן ריקות מאור, עכשיו כלים, אבל מה הצורה של הכלים האלה? כביכול עיגולים. מה בא לבטא המשל של עיגול? שבעצם אין למעלה ולמטה, כמו בעיגול גשמי. והדבר השני הוא שכל מרחק שתיקחו מהנקודה המרכזית הוא שווה. מה זה בא להגיד? שכל הכלים שם הם בהשוואת הצורה. המלכות שווה לכתר, שווה לחוכמה, לבינה, לתפארת. הם שווים. בקיצור, בשתי מילים, מה זה ספירות של עיגולים? שווה לכתר? כולם שווים. אבל זה לא מה שציירת, כי פה התפארת היא קרובה יותר למלכות מאשר... יש הבדלים בציור שלך. אוקיי. אנחנו נסביר את הציור. היא אומרת כזה דבר, בכל זאת העיגול של התפארת הוא יותר קרוב לעיגול של המלכות, נכון. זה בא לבטא סיבה ומסובב. באמת הסיבה היותר קרובה למלכות היא התפארת, זה באמת נכון. מבחינת השווי שלהם, מה הכוונה? את אומרת שהתפארת מכאן היא יותר עליונה למלכות, אבל מכאן המלכות תהיה יותר גבוהה ממנו. בסדר? הנה זה עיגול. המשל הוא מדויק. המשלים של הקבלה הם לא כמו במשל ונמשל של המדרש. המשל במדרש יש כלל בו, שלוקחים ממנו רק חלק. אם אני מספר משל, ואני אומר שהשועל רצה להיכנס לקרב, אז לא כל פרט שם, הגדר והסוג של הענף שהוא אכל, אין לכל דבר משמעות, אלא אני לוקח עניין אחד. השועל היה ערמומי, וזה מה שרציתי מהשועל. לכאורה. הכל גם כן לכאורה. בחוכמת הקבלה, משל ונמשל נקרא בעצם ענף, שהוא מאיפה נובע? השורש. הנמשל זה שורש, והשורש חייב להצביע על הענף בדיוק. מה זה אומר למטה שווה אוביות? אוביות זה אומר כמו... כן. ההפך של זכות זה בעצם חומר. אם זכות זה רוחניות, אוביות זה בעצם חומריות,
רצון לקבל. זה מה שכתבתי כאן, אוביות, מטה, כמו מטה בחשיבות. תחשבו תמיד כשאני אומר למעלה ולמטה, תוסיפו את המילה בחשיבות. אני אשתדל לזכור להגיד לכם את זה. זה כמו שבן אדם הגיע לבית ספר, אני חושב שזה קרה להרבה ילדים, אני לא חושב שזה סיפור של ילד אחד, ואמרו לו שהוא עולה לכיתה ב' והוא גילה שזה בקומה התחתונה, זה קצת תסכל אותו, כן? עולים לכיתה ב', לא? אז עלייה בדרגה, עלייה בחשיבות, למעלה ולמטה ברוחניות, תמיד תתרגמו מעלה בחשיבות ומטה בחשיבות. מה זה חשיבות? מי הכי חשוב? המשפיע. מחשבת הבריאה להיטיב לנברא, וזה רק רצון להשפיע. אז מי שמשפיע יותר הוא יותר למעלה, הוא יותר חשוב. מי מטה בחשיבות? מי שפחות משפיע. אז מה זה? זה כלים שהם בעצם אור, שזה השתוות הצורה? בדיוק, השתוות הצורה. זה לא כלים שהם אור, זה לא נכון להגיד. באור אין סוף, הכלים היו בהשוואה אחת עם האור, אבל עכשיו סילקנו את האור מהכלים. זה חשוב שתקשיבו לשאלות. מן הסתם השאלות האלה יתעוררו גם אצלכם. זה שאלות כמעט קבועות. שוב פעם, תחזור על השאלה. אני רוצה שכולם ישמעו גם את השאלה, גם את התשובה. זה חשוב. תחזור על השאלה. תחזור על השאלה. שכחת את השאלה, אני אחזור עליה. השאלה הייתה כזאת. אם אנחנו אומרים שהם בהשוואה אחת, אז האורות שווים לכלים. זה נכון עכשיו בשלב הזה? לא, כי אין אור. אנחנו בעולם הצמצום. אנחנו עכשיו פה רק בכלים. אין אורות. אין אורות. זה היה נכון. למה הם באמת בהשוואה אחת? כי הם באמת באו מעולם של אור אין סוף. ובאור אין סוף הכלים והאורות היו שווים. אני חוזר על זה, זה הנוסחה. למה הכלים שהתגלו אחרי הצמצום הם כלים של עיגולים? למה אני ממשיל אותם לעיגולים? כי הם בהשוואה אחת. ולמה הם בהשוואה אחת? כי הם באים לבטא בעצם כלים שהיו במקום של הוא, זכות, רצון להשפיע, הוא, אור, והכלי, הרצון לקבל, שמו, הוא ושמו אחד. לכן הם כלים של עיגולים. אם לא מובן הנקודה הזאת, אנחנו פה עוצרים. כן, אז אבל תעצור. עכשיו אז אני תעצור. רוצה... אני לא מבינה את זה. אנחנו נחזור על זה. כמה אתם? בלי עין רע, בלי עין רע, לא לספור. הרבה. לחזור הרבה פעמים, שפע. לפחות כפליים. לא, רק, האם אתה יכול, אם זה מאוד חשוב, אז אולי תחזור על זה קצת יותר לאט, אני ארשום את זה ואני אוכל להפנים את זה, אבל אתה אמרת את זה? ניתן את השאלות, רק שאלה אחת, שתיים, ואנחנו חוזרים על כל המהלך. אם הכלים הם כולם בהשוואה אחת וכולם אותו דבר, ונניח אמרתי למעלה למטה, אבל בציור שלך, נניח העיגולים, השטחים שלהם נניח שונים. כי על גוש התפארת יש לו שטח קטן, והכתר יש לו שטח גדול. לא, זה סתם... אם אתה אומר שהמשל הוא מדויק. אוקיי, גם לזה יש עניין, כן. אנחנו אומרים שהעיגול שהוא הכי מקיף, שהוא בעצם עיגול הכתר, זה בעצם סיבה. מה זה בא להמשיל? סיבה ומסובב. אם הוא סיבה ראשונה, ממילא הוא בשורש שלו, בשורש, בתור שורש, יותר חשוב. בשלב הזה הוא שווה למלכות, כי המלכות תקבל את כל מה שהוא מסובב לה, לא פחות ממנו. לא פחות ממנו. אבל בתור שורש הוא הגורם הראשון. זה כמו במנוע, שיש הרבה גלגלים, מי הגלגל הראשון שמגלגל את הכל? הוא יותר חשוב, הוא מפעיל את העסק. אז בגלל זה נניח בכתר זה יותר זך, כי זה יותר מפושט, במלכות זה יותר רבה, כי זה יותר דחוס כזה. יותר חומרי, כביכול, כן. הנקודה המרכזית, לא סתם ציירתי אותה שחורה, ואמרתי את המשפט מהזוהר. איך קוראים לה בזוהר? נקודה שחורה, דלת בה לנוניתא. נו, לימדתי לכם ארמית, עכשיו אתם בלי. מה זה דלית? שאין בה. לנוניתא? לבן. רואה שזה קל? את יודעת ארמית כבר. שיעור ב3 דקות לימדנו אותנו ארמית. לגבות גם על שיעור ארמית. מה המשל הזה? מה המשל הזה של שחור שאין בו לבן? שחור שאין בו לבן. מי רוצה לבד, ככה, בהרגשה. השאלה היא מה זה שחור שאין בו לבן. עוד לא למדנו. מה המשל שחור שאין בו לבן? לקבל, רק לקבל, כי שחור זה בעצם מה? חושך. אין אור. אז יש בו רק רצון לקבל בלי רצון להשפיע. אין בה השפעה, לא כי היא לא רוצה להשפיע, אלא כי זה החומר שלה, זה המהות שלה. המלכות, המהות שלה, אדם צריך לדעת שכל תכונה שיש בו,
של להיטיב, להשפיע, לשפר, לקדם, זה הבחינות האלוקיות שיש בו. צריך לדעת שזה לא החומר הבסיסי שלו, אלא זה החלק הנשמתי שלו, זה חלק אלוקה ממעל. זה ודאי שהוא צריך לשאוף להזדהות עם החלק הזה, ולא להזדהות עם הגוף, אבל בדרך כלל, אדם קודם כל נולד גוף, הוא מזדהה עם הגוף, הוא מזדהה עם זה שהוא יתקבל בכל העולם סביבו. בסוף הכל מתהפך. הוא מבין שכל העולם הוא מצא לשפר ולתקן, והכל זה בעצם אחריות שלו לתקן את הכל, עד כדי כך שצדיקים ראו אסונות, אפילו אסונות טבע כאחריות שלהם, אשמה שלהם שהם לא התפללו. היה רבי יהושע בן לוי. הגמרא מספרת שמלאך המוות היה חבר שלו. זה נקרא שהוא הגיע למדרגה כזאת גבוהה והפך שונאו לאוהבו. מה זה אומר? מה זה מלאך המוות? זה הפירוד המוחלט מהבורא. כן? זה המוות. הבורא נקרא חי החיים, והוא הפירוד המוחלט מחי החיים. איך הוא הפך אותו לחבר שלו? זה אומר שהוא ידע להשתמש עם היצרים הכי אפלים, הכי חשוכים, לעבוד את הבורא. דוגמאות קטנות שהחז"ל נותנים לנו, שרבי יהושע בן לוי היה בעצם בכזה ביטול מהעולם הזה, שיום אחד הוא פשוט מת ברעב. לא היה לו, היא כל כך שכח את עצמו, שכח את העולם הזה, עד שהוא מת מרעב. פעם אחת הוא טייל עם מלאך המוות. מלאך המוות אמר לו, לאיפה אתה רוצה שאני אקח אותך לראות? אמר לו, אני רוצה לראות את העולמות העליונים. הראה לו את הגיהנום. אמר לו, זה לא נחמד כאן, אני לא רוצה להיות כאן, אני רוצה להיות בגן עדן. חם. לקח אותו לגן עדן. אמר לו, אבל אתה מפחיד אותי, כל הזמן אתה משחק עם החרב שלך. החרב הזאת היא מפחידה. לקח את החרב של מלאך המוות. מה הוא עשה איתה? קפץ לגן עדן ונכנס עם הגוף שלו חי לגן עדן. מה זה בא לבטא? להיכנס עם הגוף לגן עדן. הגוף זה הנקודה השחורה הזאת. הרצון לקבל הכי גדול. הוא הצליח להפך את הרצון לקבל הכי גדול, את המפריד, מלאך המוות. זה שמפריד מהבורא, בדרך כלל רצון לקבל, זה מה שמפריד. זה הנקודה השחורה. הוא ישתמש איתה על מנת להשפיע. רוצה לקבל את הכל, אבל בשביל מה? בשביל להיטיב לבורא, בשביל להידבק בבורא. אז זה נקרא שהוא נכנס עם הגוף שלו למקום של ההשפעה הכי גדול, לגן עדן. והוא הפך את החושך לאור. רבי יהושע בן לוי הזה אומר לנו כלל, הוא מלמד אותנו. לאכול. סליחה? לאכול. לא לשכוח. זה מה שאני למדתי. אתה צודק 100%, אחרת אנחנו לא נמשיך את התיקונים. זה קודם כל. לפני כל שיעור יש הפסקה. כן? כן. לא לשכוח. יורדים לחומר כדי לעלות ברוח. אני מסכים. ובאמת אני לא צוחק. באמת אני מסכים שאנשים לומדים רוחניות, ויצא לנו להיפגש באנשים שזה לא בדיחה. יש אנשים שהגיעו למצב, לפחות אני עברתי לפחות 100 קבוצות של מתחילים תלמוד 10 ספרות, לפחות. זה בערך כל 3-4 חודשים מתחילים ללמד, אני מלמד כבר 15 שנה, אז תעשו את החשבון. בדרך כלל, מכל קבוצה כזאת יש אחד שהוא ברנר, אנחנו משתדלים לקלוט אותו ולבודד אותו ולהנמיך קצת את האש. היו כמה כאלה, לצערי הרב, יש כאלה שקשה לתפוס אותם בזמן והם כבר מאבדים אותם, ששתיים שממש התאשפזו אחר כך. מה? כן. הם עבדו חזק. מה, בגלל לימודים כאלה? לא בגלל הלימודים, בגלל הביצוע. אמרתי לא לבצע כלום בלי הדרכה. מה? קיצצו דתיות. זה הכלום בלי הדרכה? בלי הדרכה. הם עשו צומות והם למדו מאוחר בלילה בלי הפסקות. כל מיני דברים שבעצם שברו את המסכים. תכף נלמד על המסך. הצמצום הוא מצא לעבודה, והרצון להשפיע הוא הדבר הכי נפלא שיש בעולם, אבל יש סולם יעקב. למה הוא לא קפץ? למה השם לא ארגן לו מעלית? מה, פעם לא היה מעליות? השם יכל לארגן לו ישר לקפוץ השמיים. למה צריך סולם? כתוב, סולם מוצב ארצה וראשו השמיים. אדם לא יכול להיות עם ראש בשמיים אם אין לו רגליים על הקרקע. אין דבר כזה. מי שאתם תראו אותו, הראש שלו מרחק בעולמות העליונים, ואין לו קרקע, הראש שלו לא בעולמות העליונים, הראש שלו בלבולים, הוא מבלבל את השכל. אדם שהרגליים שלו לא על הקרקע, יסודות ברורים בכל דבר. כל דבר יש לו יסודות ברורים בחוכמה. הרגליים שלו מוצבות על הארץ, אז הראש שלו יכול להיות בשמיים. זה כלל ברזל. האור יכול לחזור למדרגה הגבוהה ביותר, רק אם הוא בא ממקום
יציב, מסך יציב. אנחנו נלמד על המסך, אתם תבינו בדיוק על מה אני מדבר, גם ניתן מזה משלים מהעולם הזה, אבל זה קורה גם בעבודת יתר. זה לאו דווקא, שאתה לוקח את זה, זה חד פעמי. גילוי של אור גדול, נכון. זה דומה לתהליך הזה. זה באמת, התעסקתי, והיה מרכז שעבדתי בו איזה 6 שנים, של מרכז גוף נפש, ששם טיפלנו גם באנשים שלקחו כל מיני מסעות כאלה, כל מיני טריפים. דומה התהליך. באמת לצערנו הרב זה דומה. זה נדיר מאוד שזה קורה לנו, מתוך אלפים. פספסנו 2 כאלה, וגם לפי דעתי הם באו עם מצע, לעניות דעתי, הם באו עם מצע מוכן כבר, הם לא נחתו לנו, ואצלנו למדו את הדברים האלה, אבל יש דבר כזה שבן אדם מחליט לטפס מדרגות, והכלל הוא ידוע, מי שמנסה לקפוץ מדרגות ייקח את החשבון שעלולים לשבור את הרגליים, נכון? זה כמו בזה, שמטפסים הר, אם אתה לא מתאקלם, מחלת גובה, זהו, שיכרון מעמקים, זה עובד בכל הפיזיקה של החיים. גם למעלה, גם למטה, איפה שאתה לא הולך. יש בתורה הזאת הרבה כוחות, וזה מה שמסוכן בתורה הזאת, שמי שלא מקבל את זה ברב ראוי, או שמתחיל לדמיין, אז הוא... אז אני לא חושב שזה החוכמה, אני חושב שזה יכול להיות גם בפשט, אני חושב שזה, לא חושב, אני בטוח כי ראיתי את זה. זה פשוט מאוד אנשים שרוצים, מה שאנחנו קוראים בסלנג אצלנו, לתפוס מלאכים. הם חושבים שאם יש להם כלים, ובאמת יש בזה, אורות כאלה גדולים, אז בואו נבלע את כל העולם. זה רצון לקבל הכי גדול שיש. להיות רוחני, אני אומר לכם עכשיו דבר שהוא נראה סתירה. להיות הכי רוחני בבת אחת, זה בעצם הכי גשמיות. הכי גשמיות. למה? כי אם הבן אדם חושב שהוא ידלג מדרגות, מה הוא אומר בעצם? אני מבין את התהליך יותר טוב מהבורא. הבורא נתן תהליך בטבע, יש צמיחה. הצמיחה היא נכונה, היא טבעית, היא איטית, בכוונה איטית. הפרי לא מיד צומח. אני לא ראיתי שום עץ שנותן פרי. הוא נותן קודם כל קליפה, עטופה בהרבה דברים מרים, יש שם הרבה רעלים, ועד שזה מתמתק ונהיה פרי ראוי והקליפה נושרת, לוקח הרבה זמן. כל פרי, ככל שהוא יותר טוב, יותר מועיל לבריאה, יותר מתוק, ההתחלה שלו יותר מרה. ככה האדם יכול להיות המזיק הכי גדול בבריאה, ויכול להיות נזר הבריאה, והוא צריך להיות נזר הבריאה, ובאמת כל העולם נועד לשרת את האדם, לקבל את ההטבה ולהידבק בנותן ההטבה. אבל יש לזה סולם, זה חייב הדרכה. אני חוזר לצמצום כדי ללמוד על המסך. אנחנו עד עכשיו עסקנו בעולם הצמצום, אני חוזר על הסיכום. בלי נדר, עד שאתם עוצרים אותי. כמו העיגולים, אני לא מפסיק. רק לאט, בבקשה. סייע לאט. עולם הצמצום הוא בעצם השלב שהמלכות, שהיא הכלי הגדול ביותר לקבל את כל השפע, הכלי של הקבלה השלם, להכיל את כל האור אינסוף, צמצמה את עצמה, כלומר, הפסיקה לקבל את השפע. הפסקת קבלת השפע סילקה את האור מכל הבחינות, כי כל הבחינות מהמחשבה, הכתר, סיבה ראשונה, דרך החוכמה, זה כל האור עם כל השפע, עם כל כלי הקבלה, אבל באחדות, עם הבינה, ההתבוננות שהיא רצתה לחזור לשורש, והתפארת שזה לקבל את האור בהערה, לא את כל האור, רק מיעוט של האור. זה התפארת, הערת חוכמה, אור חסדים בהערת חוכמה, עד המלכות, של כלי הקבלה שלהם, מסתלק האור מכל הבחינות. וזה נשאר חושך מצד האורות, זה נקרא חושך, באותו מקום נקרא ברוחניות החלל הפנוי.
החלל זה מצד הכלים והחושך מצד האורות. לא ראינו עוד מילים לשפה הזאת. אמרת אבל... חושך מצד? האורות ומהכלים חלל. כן, אבל יש יש הקבלה, יש ענף ושורש אמרנו. הקבלה לעולם הגשמי שמקום שאין בו חיות, כמו חור שחור בחלל, זה בעצם בולע את הכל. כמו שהחושך בגשמיות שחור, הוא בולע אור, בעצם לא אור, לכן הוא חשוב, חושך. ככה המקום הזה של לקבל בלי אור, הוא בעצם נשאר עם כל החסרונות שקיימים בבריאה. אם עד עכשיו היה בו את כל ההטבה, שהיה הוא ושמו אחד, היה בו את כל ההטבה, היה בו את כל אור אינסוף, שיש שם את כל השפע, עכשיו הוא נשאר עם כל החסרונות. כי כל שפע שהיה לו ועכשיו אין לו, יצר כלי, יצר חיסרון. אם אני לוקח בן אדם ואני נותן לו, משפיע לו ארמון של תענוגים, מגדל שלם של תענוגים. כמה שאני אבנה את המגדל הזה עם יותר תענוגים, כשאני אסלק אותו מהמגדל הזה, הוא יישאר עם יותר חסרונות. ככל שאני אבנה מגדל עם פחות תענוגים, אז כשאני אסלק אותו מהמגדל הזה, יהיה לו פחות חסרונות. זה פשוט. אדם שהיה רגיל לתענוג גדול, יש לו גם כלי גדול עכשיו לקבל את האור. המלכות, צריך להבין, קשה מאוד לדמיין את זה. האריז"ל קורא לזה לתפיסה ב. המוח לא יכול לתפוס את זה לגמרי. זה, משיגים את זה בדקי דקות. המלכות קיבלה את כל מה שאנחנו יכולים לחשוב, אין סוף. אין סוף תענוגים, אין סוף סוגים, אין סוף זמן, אין סוף פעמים, אין סוף. כל הבחינות אין סוף. אז יש בה אין סוף חסרונות. זה החלל. אין סוף חסרונות. חושך. כל חיסרון שיתגלה אחר כך בבריאה, כל דבר שיראה לא טוב, יבוא מהמקום הזה. השאלות של הפילוסופים כתוב בחסידות, באים מהנקודה הזאת של החלל הפנוי. זה בעצם מקום שאסור להתעסק בו. אנחנו צריכים למלות באור. אסור לעסוק במקום של החושך. אסור לשקוע במקום של חושך. במקום של חיסרון, שעלולים שם לאבד את הקשר לגמרי עם הבורא. כי כביכול נראה שם מקום של כזאת בחירה גדולה, שכאילו משאירים את הנברא לבד, אין בורא. כביכול, חס ושלום. אבל לא לשכוח, מצד האור אינסוף, האור שווה כאן, בדיוק כמו במחשבת הבריאה לעתים לנברא. אור אינסוף ממלא את כל המציאות, לפני הצמצום ואחרי הצמצום, אותו דבר. בן אדם שבדיכאון בעצם הוא... זה המצב. אם אגב לא... הרב שגב, אתה יכול להישאר בתחום של הלוח, כי אתה מצולם, ואז אתה כל פעם יוצא מהתמונה וחוזר, ואז לא רואים אותך. אם הייתי יודע שאני מצולם, הייתי מסתרק, לא הסתרקתי איזה שנתיים. נכנס לתחום של הלוח, ואז נוכל לצלם. מחילה. רק תגידו לי את התחום. השולחן. השולחן. לא, השולחן. הלוח שלך מאחוריך. אוקיי. רק הלוח. בסדר. זה צמצום שאתה צריך. אני בשמחה מצטמצם. כן. לא יודעת אם זה קשור או לא, אבל עולה לי שני מצבים. מצב של בן אדם שנולד נגיד בתוך שפע, וגם כשלוקחים לו את השפע הזה, לא חסר לו הרבה. ויש בן אדם שחי בתוך חוסר, זה מה שנקרא עבד כמלוך, שנותנים לו אחר כך, ואז הוא באמת מרגיש את כל החסרונות שהיו לו קודם, גם כשהוא כבר מלך. אז כאילו יש פה עוד איזשהו חילוק, לא? כאילו, זה לא? האמת היא שכל הסוגים של החילוקים שתרצי עדיין קיימים כאן. כי בגלל שזה כל כך שורשי, הכל קיים כאן, כמו שבאור אינסוף. זה הכלים שהיו באור אינסוף. אני רוקנתי את הכלים האלה מהאור, מה נשאר לי? כלים בעיגולים. למה הם עיגולים? ויש בזה שתי משלים. זה משל אחד, בסוף אם תסתכלו ותתבוננו בזה טוב, תראו שזה אחד. קצת קשה להסביר למה זה אחד, אבל זה אחד. תתבוננו, בעזרת השם יהיה לי יותר קל שיעור הבא למצוא לכם את המילים. עוד שנייה, בבקשה, סליחה. הדיכאון זה בעצם
ניתוק מהבורא, נכון? כל הרגשת רע היא ניתוק מהבורא, כי הבורא הוא בעצם המחשבה להיטיב לנברא. והגילוי של כל ההטבה, התודעה הזאת היא נקראת גאולה. כשיהיה את התודעה שהבורא הוא רק טוב ומיטיב, זה מה שחז"ל אמרו, לעתיד לבוא יברכו על הרעה כשם ומברכים על הטובה, אז אין רעה. אז אדם לא יכול להגיד ברוך אתה השם, הטוב והמיטיב על רע, זה אומר שהוא לא מרגיש רע. זה באמת העניין. שכל הרע אנחנו נבין שהוא רק בעצם כלים לשמש לטוב. זה כמו, במשל רחוק, אבל כמו ניתוח שמשפר את המצב שלנו מאוד. זה כמו החייט שהוא גוזר את הבד הנפלא, אבל כל זה מייצר לנו חליפה הרבה יותר יפה. מייצר לנו לבושים הרבה יותר נפלאים. הערס שהוא בונה, הסתירה על מנת לבנות, זה בעצם רמוז בחז"ל בהרבה משלים. למשל, אמרו חז"ל, הבניין של צעירים זה סתירה, והסתירה של זקנים זה בניין. כן, זה נכון. מה הם התכוונו? אדם שהוא צעיר, חם מזג, כל דבר שהוא בונה, הוא בונה את זה לעצמו. הוא רוצה לשלוט בעולם, הוא חושב שהוא הולך להשתלט על הכל. אז בניין של צעירים, של קטנים, זה סתירה, כי זה עתיד להיסתר, זה לא בר תכלית. אבל אדם שהוא כבר למד, יש לו ניסיון, הוא יודע שזה לא עובד ככה, התהליך לא עובד ככה. מערכת לא בנויה בצורה הזאת. יש מערכת אלוקית, והיא קובעת את החוק. יש חוק טבע, מי שמנסה להתנגד לחוק הטבעי, הוא רק פוגע בעצמו. אז סתירה שחכמים עשו, אמרו פה לא צריך את זה צריך להוריד. ההורדות האלה זה בניין. הסתירה של חכמים זה בניין. הבניין של רשעים זה סתירה. הסתירה של צדיקים זה בניין. סליחה, אמרת רק התודעה, משהו שקשור לגאולה? זה הגאולה. בעצם ההכרה שהבורא הוא רק טוב ומיטיב, שנגיע להבנה הזאת, שנברך על הכל הטוב והמיטיב, אז זה הגאולה, זה עצמה הגאולה. אני רוצה לחזור לעיגולים. הצמצום גילה לנו את הכלים של העיגולים. בעיגולים יש לנו שתי משלים, שם אחד. אחד זה שהשוואת הצורה, שמכל מקום שתספרו מהאמצע, זה אותו מרחק. אז כלומר, כל העיגולים, כל הכלים מקבלים באופן שווה. והשני זה שזה אין מעלה ומטה. כי אם תגידו שהמעלה הוא יותר חשוב, אז הנה, הכתר הוא הכי חשוב, פה הוא יהיה הכי למטה. כן? אם תגידו שהמלכות היא הכי תחתונה, פה מצד החצאים התחתונים של העיגולים, היא תהיה הכי למעלה. אז זה דבר אחד. בעצם עיגול במילה אחת מצאתי. זה השוואת הצורה. כלים שבאו ממקום של השוואת הצורה. ולמה הם נראים ככה? כי הם באמת באו מאור אין סוף. באור אין סוף הוא שמו אחד. הכלים שווים לאור. האור שווה לכלים. ממילא כל הכלים הם בהשוואה אחת. אין כלי חשוב וכלי פחות. אין כלי שהוא יותר טוב מהכלי השני. אפילו שהכתר הוא הסיבה להכל. אבל המלכות זה התכלית. בשבילה נברא הכל. אז המלכות שווה לכתר. והכתר שווה למלכות. אין שם היררכיה. הכל אחד. העיגולים זה הכלים שהתגלו לנו בעולם שנקרא עולם הצמצום. אבל הם ריקים מאור. אי אפשר להישאר בחלל הפנוי. זה חלל, זה כלים של עיגולים. אז אנחנו עושים תיקון שנקרא מלכות מצאה בעצם דרך להמשיך את האור מחדש בלי להתנתק מהבורא. ההמשכה הזאת נקראת מסך. הצמצום הוליד מסך. אפשר למחוק את הקטע הזה? הצמצום, אם אנחנו נשאר בצמצום, אז לא נקיים את התכלית. מה התכלית? הבורא רוצה להיטיב לנברא. לא יתקיים התכלית. כדי שתתקיים התכלית, המלכות
מתקנת את עצמה לקבל דרך מסך. מה המשמעות של מסך? מסך שווה כוח עיכוב על האור. כלומר, לקבל את האור בצורה של השפעה. שוב? תסביר במילים. אני אסביר. מה זה בדיוק? אתה יכול לפרט בדיוק מה זה אומר להשפיע, איך משפיעים? אני אחזור על הכלל הזה. אני אחזור על הכלל הזה. כרגע שאנחנו מדברים כל כך בשורש, אני יכול להביא משלים מבני אדם, אבל זה רחוק מאוד. הרצון פה להשפיע זה אלוקות. זה נכון שזה מתבטא בסופו של דבר כשהבן אדם משפיע. זה יכול להיות ממחשבה טובה על הזולת. זה יכול להיות מלרצות טוב לבריאה. זה יכול להיות, זה במחשבה. יש את זה בדיבור. הוא מדבר דברים טובים. גם חיוך. גם אפשר, זה תנועה, זה כבר מעשה. אז יש ברצון שזה יהיה ביוד של שם הבעיה. זה רצון. בסדר? לרצות טוב. ויש במחשבה שזה, מחשבה זה כוח מה? כוח של החוכמה. יהיה ביוד של שם הבעיה. יש בקוצו של יוד ברצון. יש יוד בחוכמה. יש בדיבור. שזה יהיה כוח של הבריאה. יש יצירה, זה כוח של יצרים, ועולם המעשה, פשוט לעשות, פיזית. אדם יכול, שאלו את האדמו"ר מקוץ, הרבי מקוץ סגר את עצמו יותר מ-20 שנה בחדר. אמרו לו, מה החוכמה? יש צדיקים כל הזמן פועלים, חסדים, משפיעים. שמעתי על רב אריה לוין ממישהו שהיה בלוויה שהספידו אותו. אז הוא אומר, הבן אדם היה פשוט 24 שעות זמין לחסד. יכלו להקיש אצלו בדלת, 3 לפנות בוקר, הבן אדם לא רק שלא היה מתרגש, היה אומר, תודה רבה שהערת אותי, תודה רבה. קופץ כמו על שלל רב. 3 שעות מהתפילה, כל בוקר, אסירים, בתי חולים, קודם כל 3 שעות ביקור של אנשים. של איזה אנשים? הכי נתקעים. אסירים, חולים, אנשים שלא מבקרים אותם בבית חולים, מחפש את אלה. שלא מבקרים אותם, לשבת איתם. 3 שעות כל יום, לא בן אדם שהוא פנוי. בן אדם עסוק מאוד, רב חשוב. אבל האדמו"ר מקוץ לא התבלבל. הוא אמר להם, יש אנשים שהם נמצאים בחדר והם פועלים בכל העולם, ויש אנשים שנמצאים בכל העולם והם לא פועלים אפילו בחדר. וואו, נכון. אז זה רצון חזק של צדיק, יכול רק מהרצונות שלו לשחק בכל העולמות. אז מה זה להשפיע? בפשטות להשפיע, להיטיב. מה מיטיב הכי הרבה עם הבריאה? יש מערכת. יש רמ"ח מצוות עשה, יש שעשה מצוות לא תעשה, יש מהלך שלם של חוכמת הקבלה, איך מושכים את השפע מלמעלה למטה, איך משפיעים אותו. בעזרת השם אנחנו נלמד יותר קדימה, נדע איך למעשה, אבל בפשטות כל חסד שהוא במטרה, שימו לב, הרב אשלה קרא לקומוניסטים קומוניזם של אגואיזם. כלומר, הרוסים הם קומוניסטים אגואיסטים. למה? כי כל הקומוניזם זה לשרת את עצמם. אז זה לא... ואז הוא ניבא בעוד 50 שנה, ככה יש לו מכתב, תתמוטט אמא רוסיה, ואחריה בנותיה, קיבוצים, הבנות של אמא רוסיה. זה קרה בדיוק ככה, 50 שנה, זה לא איחר. למה הוא ניבא את זה? הוא אומר פשוט, דבר שהוא להשפיע כדי לקבל, מהו בסופו של דבר? לקבל, זה אגואיזם, זה לא צריך להתקיים.
אבל דבר שהוא להשפיע באמת, וזה חשוב מאוד, הנקודה הזאת. זאת אומרת, איך להשפיע הכי חשוב. לרצות להשפיע כמו שהבורא רוצה. ואם מבקשים ממנו את האמת, הוא נותן. זה ב100%. זה לא צריך נוסחאות גדולות. זה צריך לבקש את האמת. מה אמר על פדליזם? מה הוא אמר על? פדליזם. אני לא ראיתי דיבורים נגד חותכים, הוא רק כל הזמן דיבר. הוא דיבר עם בן גוריון, נפגש איתו פעמיים, פה בתל אביב. הוא ביקש ממנו, הוא הראה לו תוכנית, יש לו תוכנית שלמה של איך להפעיל את המדינה בצורה של... הוא קרא לזה קומוניזם, אבל... ועצרו אותו, הבריטים עצרו אותו על זה. אבל זה לא אותו קומוניזם בכלל. זה קומוניזם שבאמת קומוניזם קבלי. המטרה היא להשפיע. יש לו תוכנית שלמה של להפעיל את כל המדינה, מערכות החינוך, מערכות, כמה אנחנו צריכים לשפר את כל המערכות האלה. אם היו... ואף אחד לא עושה בכלל. אז תדעו שקיבלו ממנו כמה דברים. זה לא... למשל, ידוע שבן גוריון כמה פעמים התווכחו איתו, אני לא מבין גדול בפוליטיקה, אבל יראו לי מישהו שהוא מומחה בהיסטוריה, במקרה התגלגל לאזור שהייתי עובד בו, הוא הראה לי איך בן גוריון לא ויתר בהרבה מאבקים נגד שאר הממשלה על לתת אחוז מסוים של לומדים ולתת להם משכורת, הוא לא ויתר על זה. הוא לא ויתר, הוא הכניס את זה שלא מתגייסים לצה"ל. נכון? 400 איש, רשום 400. סליחה? במכתב שלו רשום 400. אבל כמה? מתוך כמה? כמה היינו בארץ? בסדר, לא משנה. מיליון. 400 מתוך כמה. בקושי חצי מיליון. אפשר לשאול שאלה שקשורה לחומר? כן, ודאי, אנחנו נעזור לחומר. כן. או לרוח, איך שתרצה. אתה אמרת לפני, גם בדוגמה על שני גם בדוגמה שנתת לסיפור וגם לגבי הרצון, שהרצון, נשאלת אותו לקוצו של דיון. רצון של חוכמה. אתה מדבר בבן אדם. בבן אדם. אמרתי לה, שאנחנו עכשיו מפעילים את זה בבן אדם, זה מערכת דומה, אבל לא לגמרי, כי אנחנו נולדנו מהמשך, עוד לא נבראנו כאן, אוקיי? למה זה כן דומה? קצת להרגיש. זה דומה שהעובר, כשהוא נמצא בבטן של אמא שלו, יש לו את הכל בשלמות. זה נקרא כמו אור אינסוף ממלא כל המציאות. יש לו שם הכל. הוא לא יודע חיסרון, לא של חום, לא של קור, לא של הגנה, לא פחד, לא דאגות. הוא במה? הוא לא מרגיש לא רע ולא זה. שום דבר, לא רע ולא סבבה, ודאי. שום חיסרון בקיצור. למה? הוא נקרא שהוא עבר מאמא שלו. הוא בר ירך עמו. זה חלק מהגוף של אמא. אז ככה הנבראים היו באור אינסוף, דבוקים באור, חלק מאמא. אין הבדל בין העובר לבין האמא, אחד. הצמצום זה השעה שצריך להיוולד. הנקודה הזאת נקראת בחז"ל שהטבור נסתם ונפתח הפה, העובר נכבה יש נר דלוק על ראשו, הכוונה שנר זה ראשי תיבות נפש רוח, נפש רוח ושהוא צריך לקבל את הנשמה שלו. אז קודם כל מסלקים את המדרגה הקודמת, אמרנו יש שינה, שיסלקו את המוחים כדי לקבל מדרגה חדשה. עד עכשיו היה נפש רוח, אתה צריך לקבל נשמה כדי להיוולד. הנשמה היא מביאה אותו למצב של קודם כל חושך, מסתלק ממנו, נכבה ממנו הנר, ואז הוא בעצם בחושך מוחלט, זה הצמצום. הצמצום מגלה לו כלים, רק כלים של עיגולים. מה זה כלים של עיגולים? בהתחלה יש לו רק קבלה, אבל יש הבדל בין לקבל, יש לו הבדל בין לקבל את אימא לבין לקבל אור, לבין, אין לו הבדל, זה לקבל, זה שום דבר, אין לו עדיין שום ערכים, ההיררכיה נוצרת אחר כך. מה יוצר את ההיררכיה הזאת? זה המסכים, המיסוכים האלה, המסכים, הם בעצם כל מיני התגברויות שאחר כך הוא יעבור, כל התגברות מייצרת לו מסך חדש. ובהתחלה זה נראה דין, זה נראה התגברות, גבורה. אבל כל התגברות כזאת תייצר לו אפשרות בהמשך, להמשיך את האור בצורה מבוררת, מתוקנת. האינסטינקטים האלה יישארו לו. אני קורא לזה, אני לא ראיתי את זה כתוב. אני אומר, עכשיו תרשמו את זה בסוגריים, את ההערות שלי הפרטיות, סוגריים מרובעות.
העיגולים בעיניי בגוף של הבן אדם זה האינסטינקטים הטבעיים שלו. אין ביניהם שום הבדל. הערך להידבק בדברים רוחניים או לרצות לקבל את שיא הגשמיות זה דבר אחד, זה אחדותי, הוא קיבל את זה מלמעלה, הוא נולד עם זה, הוא נולד עם התוואים האלה, והתוואים האלה משתדלים בקדושה לא להשתמש איתם. לא להשתמש עם העיגולים. לא להשתמש איתם. מה הכוונה לא להשתמש איתם? הם קיימים, אבל תמיד להיות מעליהם. אני לא יכול להתעלם. להתעלם מלהגיד שאין את האינסטינקט, אין את החוש הטבעי, זה חס וחלילה להגיע לדיכאון גם כן. כי זה לקבור יצרים וחושים שהם קיימים. הם קיימים. אלא מה? אני רוצה לקיים אותם בקדושה. אני רוצה לקיים אותם, אבל בדבקות עם האור. אז זה אומר שאני רוצה לקבל אוכל, בסדר. אבל בוא נהפוך את המאכל למלאך, לאותן אותיות. זה לסדנה הבאה שלנו, נכון? המלאך שיוצא ממאכל זה רק להתבונן, רק אני עוצר לשאול 4 שאלות אם אתם זוכרים. מה אני אוכל? זאת ראשונה של המלאך. מה אני אוכל? למה אני אוכל? לפעמים לא רעבים, לפעמים זה סתם, לפעמים זה שעמום, אז למה? איך אני אוכל? הסבלנות, חטא אדם ראשון הוא אכל שם מהר, חז"ל המשילו את זה לאכל פגע. התאנה כמעט הבשילה, אבל עדיין בוסר, והוא חטף אותה. זה לאכול פגע. לאכול פגע זה, אין מרירות ואין דבר יותר מסוכן לגוף. החומר שיש בפרי שלא הבשיל הוא בעצם סטריכנין, זה רעל חריף מאוד. גם לנפש זה לוקח. כן, רב נחמן מברסלב אומר שזה שואב את החיות, הפרי צריך לגדול, ואם הוא בעצם לא שאב מספיק חיות מהעץ, אז כשמכניסים אותו לגוף הוא שואב את החיות של הבן אדם. נכון. בגלל זה צריך לתת לו לנשום בחוץ, ישאב מהאוויר את החיות שלו עד שיבשיל מספיק. נכון? הם עושים הבחלות, הם פשוט עושים על ידי גז. מבחין. אני יודע, כן. ואז זה בעצם שווה לא. כמו כל זירוז של תהליך, אמרתי, מי שמנסה לדלג מדרגות, סופו שהוא שובר רגל. אין. ברוחניות זה כלל גדול. איך מתקדמים? לפי היכולת שלי. תמיד אני בודק, אבל זה משל. כל הדברים הגשמיים, מה זה שהבעל שם טוב סיפר כל הזמן על סוסים? הוא הסתכל בסוס, הוא דיבר על דברים אמיתיים על סוסים. מי? אבל בעל שם טוב. אבל הוא מצא בזה משלים לעולמות העליונים. יש ענף ושורש. אם בגשמיות לאכול לפני הזמן זה לא טוב, כי זה גם ברוחניות לא טוב. אם בגשמיות בן אדם שאוכל בפראות, בכמויות גדולות, בלי ללעוס, זה לא טוב, גם לא ללעוס תהליכים רוחניים, לא לאבד אותם, לא להקל אותם, זה לא טוב. כמו שיש עיכול גשמי, יש עיכול רוחני. ואתם תשימו לב, שהעיכול הרוחני הוא הרבה יותר מסוכן לגשמי. כי כל דבר רוחני הוא פי אלפים יותר גדול ונצחי מהגשמי. הגשמי הוא זמני. אני חוזר לתהליך שלנו. הצמצום גילה לנו את עולם העיגולים. ועולם העיגולים הוא מקום של השוואת צורה. כלים שמקבלים בהשוואת צורה, אין הבדל מדרגות, אין הבחן של מעלה ומטה. יש רק סיבה ומסובב. סיבה ומסובב, מי גורם ומי נמשך. והמלכות לא יכלה להתקיים במצב הזה, כי התכלית של הבריאה היא להיטיב ונברא. אם התכלית היא לקבל, אז צריך לקבל, אבל היא לא רוצה לחזור להתחלה. לקבל כמו שהיא קיבלה באינסוף, זה לחם ביזיון, זה לקבל בלי להשפיע, זה לקבל בצורה שהיא מנותקת מהבורא. לכן היא מצאה כביכול דרך ממוצע, היא תקבל, אבל דרך מסך, על ידי עיכוב, היא תעכב את עצמה. זה כמו הצום מלשון, הצמצום מלשון צום. זה כמו החלטה לצום, אבל אי אפשר לצום לנצח. אז הוא מחליט לאכול בקדושה. לאכול בקדושה זה אומר שהוא מכוון לתקן את הניצוצות, מכוון לעשות נחת רוח לבורא, מכוון בברכה. שימו לב שכל מה שתקנו לנו חז"ל, כל מה שתקנה לנו התורה, באים לאכול, אז צריך לבדוק את הכשרות,
צריך ליטול ידיים, זה המסך. צריך לברך, זה מסכים. קמים בבוקר, קודם כל מודה אני, לצאת מעצמך, לראות שיש בורא גדול, שהוא ברא את הכל, לראות את כל העולמות, לא לראות שרק אתה קיים. זה לצאת מהנקודה האמצעית, השחורה שאין בה אור. זה לתקן את עצמנו במסכים. כשאדם כל הזמן חושב מה היה נכון, מה טוב לבריאה, זה לתקן את עצמו במסך. כל מה שהוא חושב לקבל לעצמו בלי עיכוב, אז הוא בעצם מבטל את המסכים וחוזר לחלל הפנוי. יש כלל, לחזור לאור אינסוף הוא לא יכול לחזור. האור כבר הסתלק, אנחנו בעולם של צמצום. אבל הוא יכול לבטל את המסך, לאיפה הוא חוזר? לצמצום. הוא חושב שאם הוא יבטל את המסך, אז מה הוא יקבל? את כל האור. זו תכונה טבועה בנו, שאנחנו חושבים שאם נשבור איזה גבול, נחצה איזה מערכת, אז בטח נקבל מזה תענוג. יכול להיות שבגשמיות יקבל תענוג. יש מערכות שראויות להתבטל. יש דבר כזה. אני מוכן, במשל הגשמי, אני מוכן שיש דבר כזה. ברוחניות אין. ברוחניות מי שחוצה מסך, הוא מעניש את עצמו. מעניש את עצמו זה אומר, מהבורא יוצאים רק דברים טובים. מהבורא יש רק הטוב המוחלט. מדרך הטוב לעתיד. אין לו שום מחשבה רע. מה זה עונשים שכתוב לנו בתנ"ך? זה כדי שהאוזן שלנו תבין את זה. השם העניש. מה זה השם העניש? השם, מה זה השם בכלל? אנחנו כלולים באור. שמו, אנחנו. מה זה התגדל והתקדש שמי רבה? מה זה שמי רבה? השם הגדול. התגדל והתקדש השם הגדול של הבורא. השם שלו לא גדול, השם שלו לא קדוש. מה אני צריך לברך אותו? השם זה אנחנו. אנחנו שמו. הוא זה המשפיע, הוא זה האור. זה הסוד. זה הסוד של כל התיקונים. כל הבריאה היא בעצם שאנחנו נחזיר להיות את שמו. יש בנו את האור האלוקי, את האור אינסוף, בפנימיות שלנו, מכוסה בהרבה אינסטינקטים חייתיים, אינסטינקטים בהמתיים. זה הנפש הבהמית שלנו שרוצה לבלוע לעצמה, אגואיסטית, לא חושבת על אף אחד אחר. אפילו כשהיא חושבת על הבן שלה, היא חושבת על עצמה, זה הבן שלה. וכשהיא חושבת על בעלה, היא חושבת, אשתו, זה שלו, אשתו. אז זה הנפש הבהמית. איפה זה אלוקי? שהוא עושה את זה עם מסך. חושב, למה? תכלית של הדברים. למה אני עושה את זה בכלל? למה אני עושה את זה? אם בן אדם עוצר רק לחשוב אותיות מלאך על כל תהליך, לא רק באכילה, רק פעם אחת ביום, לא יתפס מדרגות, לא על כל דבר יעשה את זה. רק פעם אחת ביום, אני מבטיח לו התקדמות עצומה ברוחנית. התקדמות עצומה. אותיות מלאך. יעצור כל דבר לשאול את עצמו. כן, משהו נאמר. כן, לשאול הנה. את עצמו. לשאול את עצמו. למה? מה? 5 פעמים למה? למה? לא, זה גם חשוב מה. איך? מה אני עושה כאן? מה, למה, איך וכמה. והכי חשוב באמת להתרכז בלמה. זה יוביל אותו למה בחרתי את זה ולא משהו אחר. למה בחרתי לעשות את זה ככה ולא דרך אחרת. למה בחרתי כמות כזאת ולא... הלמה זה ההתרכזות הכי גדולה, וזה מסך. כשאדם עוצר לעשות כאלה תהליכים, התבוננות כזאת, זה בעצם הוא מייצר לעצמו מסכים. יבחר לעצמו דבר קטן, שהוא יבחר להתבונן בו, למה הוא עושה אותו. איך הוא עושה אותו. 10 דקות ביום, זה לא הרבה זמן. אם אני נגיד עושה את זה, שואלת את עצמי, אבל אני עושה את זה, עכשיו אני אומרת אני אעשה את זה ואני אשאל מה, למה, איך וכמה, ואני אקח את זה על נושא האוכל, שכאילו אני אומרת וואלה, אני אעשה את זה ואז גם יצא לי דיאטה מזה. אז זה שווה או לא שווה? זה שווה. א', זה שווה כאימון. את תכירי את עצמך הרבה יותר טוב. תודעה זה דבר חשוב, כי זה הגאולה. מה זה גלות? שהתודעה שלנו נמצאת במקום כל כך חשוב, שהיא שוכחת שיש לה כנפיים אדירות, היא יכולה לעוף גבוה גבוה, היא חושבת שהיא באה לעולם הזה, אם תתבוננו, רוב העולם, זה ככה נראה לפחות באופן כללי, חושבים שהם באו לחיות פה נצח נצחים, לפי התכנונים, לתוכניות חיסכון, לביטוחים, אז נראה לי שהם חושבים שהם הולכים להיות בנצח, אבל הם שכחו שהם שלשום
היו בלוויה של סבא שלהם, נגיד שהוא נפטר בגיל 120 בלי עין רע, כל הכבוד, אבל 120 בסוף נגמר. יש תכלית, יש סוף לדברים. אז למה אני עושה את הדברים? ואיפה זה מוביל אותי? התהליך של למה בכל צעד זה קדושה עצומה. קדושה עצומה. אז גם אם אדם יעשה את זה, את יודעת מה? שיקבל מזה מיליארדים. שיעשה בדרך מיליארדים. תענו אמן. מה יש? גם כסף זה טוב, אל תדבר. אל תפחדו מכסף. אבל לאיזה מטרה? אם הבן אדם יאסוף כסף כמו רב אושר, הוא יהיה מיליארדר, הוא יבנה חצי אשדוד הוא בנה, ואת כל רמות, והוא בנה שכונות עצומות ויוקרתיות, אבל הוא הלך, הוא ידע שהוא סך הכל שבילה אחת אמיתית. 400 על 400. זה הווילה שלנו. אפילו גרביים הוא לא יכול להיות ככה. יש אחד, קבר את עצמו עם המרצדס, אני לא יודע כמה זה עוזר. אז מה? למי שחפר את הבור זה עזר. זה בטוח. זה היה יוקרתי לקנות את החברה, זה הכל. למי שמחר, למי שזה... אני אומר רק באמת לא לטפס מדרגות ולא לחפש עכשיו מיד לתפוס מלאכים, דברים קטנים. אנחנו נתפוס דברים קטנים, אז זה הדברים הגדולים. ברגע שנבין קודם כל, התודעה הזאת שהמציאות שלנו, קודם כל החומר, הגוף, מושך לכאן, לאינסטינקטים בהמיים, לעיגולים. דרך אגב, הסמל, אני חשבתי על זה לפני 16 שנה שלמדתי את החומר הזה פעם ראשונה, אז חשבתי על זה שהגויים מסמלים את עצמם בצורה של העיגולים. האולימפיאדה. נכון? כן. ב5 עיגולים, הם רואים את עצמם כעיגולים. אנחנו ישר ישראל זה קו יושר. אנחנו לא עיגול. אנחנו תכף נראה שהמסך הוא קבלה בצורה של קו. הוא הכניס את הקו של האור. עכשיו הכל חושך. מי הכניס לנו צינור של אור? הצינור הזה נקרא ישראל. זה ישראל. זה לקבל דרך מסך. כשמקבלים את האור דרך מסך, זה יוצר צינור, זה יוצר קו. תזכרו, זה המושג החדש. מסך הוליד לנו צינור. צינור שווה כלי קבלה. סליחה. כלי קבלה עם מסך. צינור עם אור שווה קו. אז הקו הזה שנכנס בעיגולים שכתוב בחוכמת הקבלה, שאחרי הצמצום יתגלו כלים בעיגולים, שהמשמעות זה כלים שמקבלים בלי הבחן מדרגות, בלי בהשוואת הצורה, בלי הבחן של מעלה ומטה. עכשיו נכנס הקו על ידי זה שהמלכות תקנה את עצמה במסך, ואפשר לקבל את האור רק מעט. קו בא להגיד מעט אור, טיפים טיפים, לא את כל האור בבת אחת. כי הכלל הוא שאם בן אדם, למשל יבדוק, באינסטינקט הטבעי, איך בן אדם, אם הוא יהיה לבד בחדר, איך הוא יקפוץ על אוכל, אם הוא ממש נותן לאינסטינקטים שלו להתפרע, זה עיגול, זה עיגולים, מכל הכיוונים. זה מסופר על העורכי דין, אתם מכירים את זה? שישבו לאכול והיה הפסקת חשמל? מכירים? לא. היה מפגש של 4 עורכי דין, מנומסים ומתורבתים, מאוד אינטליגנטים, שישבו לאכול 5 מנות עוף. 4 לא מתחלק ל5 טוב, אז נשארה, אף אחד לא רצה לקחת את המנה החמישית. היה פתאום הפסקת חשמל, אחרי כמה שניות שומעים צעקה איומה. היה שם, בדיוק, אחד לא מנומס, שבא לקחת את העוף, ו4 מזלגות תקועות לו ביד. 3 מזלגות, סליחה. הצינור זה בעצם... צינור זה לקבל... קבלה על מנת... יצאתי מהמסך רגע. לקבל על מנת להשפיע? כן. לקבל על מנת להשפיע. כנס אנחנו למסך. בשלב... בדיוק. המסך זה בעצם, קודם כל, לקבל את האור בצורה ממועטת. קו, זה המשל הראשון. המשל השני הוא בעצם לקבל את האור בשליטה. שליטה, כוח עיכוב, לא לקבל את האור בלי שליטה. איך יקבלו העיגולים בלי מסך? מכל הכיוונים. מכל הבחינות. איך הוא יקבל אותו עם מסך? בהדרגתיות, בצמצום. חלק מהאור, לא כל האור. זה קדושה. שהוא בודק, הוא שואל את עצמו בעצם את 4 שאלות. אז זה עיכוב על האור. כשאתה אומר לקבל את האור דרך מסך,
אני מתכוון שבצורה חדשה, עדיין לא למדנו איך זה, זה נקרא... כי לכאורה בבחינת ד' אנחנו נלמד, אנחנו בהתחלה יודעים רק דבר אחד, שכשהעיגולים תיקנו את עצמם במסך, הם עכשיו מקבלים בצורה חדשה שנקראת קו. איך הם עושים את זה? אנחנו נלמד בשיעור הבא. זה אור חוזר. אני רוצה שתקראו בתלמוד 10 ספירות, שיעורי בית קטנים, להוציא מתלמוד 10 ספירות, מהלוח שאלות ותשובות של חלק א'. הנה, אני נותן שיעורי בית קטנים. כבר מסך. מה השיעור בית? להסתכל, סליחה, בחלק ב'. בחלק ב' בתלמוד 10 ספירות. רגע. חלק ב' של תלמוד 10 ספירות. בשאלות ותשובות, המושג מסך, המושג השני זה קו, המושג השלישי זה צינור. 3 מושגים האלה זה לא הרבה להיות בקיאים בהם, ואני מבקש מכם לעשות תרגיל שזה גם יעזור לכם לבוחן שבוע הבא בלי שמות. זה רק בחינה שאני רוצה לדעת את המצב. רק לדעת עד עכשיו את כל הסדר השתלשלות, כל אחד יגיש לי את זה כתוב בלי מחברת. בסדר? אז זה לא שבוע הבא, זה עוד שבועיים. אפשר לעשות את זה בלי מחברת, כאילו אנחנו בלי... סגל? אני סומך עליכם, כן? אפשר לעשות שבוע הבא ולהגיש לכם. אוקיי, כן. אני אבדוק לכם את זה, כן? אוקיי. אז אנחנו... סדר ההשתלשלות? סדר ההשתלשלות. מה שלמדנו עד עכשיו בקיצור, לא חייב עם משלים, לא חייב עם פרטים. כל אחד ממה שהוא יכול להרחיב, אבל את התמצית. אבל למה בלי מחברת? כדי לדעת את זה. אנחנו רוצים לדעת את זה. אמרתי לך, אם את רוצה לזכות ב-20 ספרות האלה, את צריכה... אמרתי לכם, כשיודעים את החוכמה בעל פה, זה אור כזה גדול שמקרין על כל דבר. סגל, לגבי הקדמה לתלמוד והקדמה לתלמוד. אין למעלה ולמטה, ומתקבל בעצם בהשוואה אחת. הנה, המרכז הוא שווה להכל. בהשוואה אחת. בספר ההקדמות? חנוכה, אחרי חנוכה, נכון? אז אני רק אגיד לכם מילה אחת קטנה על הסוד של הנר. אנחנו לא ניפגש עד אחרי חנוכה, אז מילה אחת קטנה על הנר. השמן, ככה רב השלג מביא בחלק שני בתעש, שהשמן זה אור החוכמה, ואנחנו רוצים לקבל את אור החוכמה בצורה של מסך. מי זה המסך? זה הפתיל, שהוא ממעט את השמן, לקבל אותו בצורה של קו, לא לדלק מכל הכיוונים. אם אני אזרוק גפרור על שמן והוא ידלק מכל הכיוונים, אז הוא יישרף מהר, ולהועיל הרבה הוא לא יועיל. ככה התענוג. התענוג הוא אור החוכמה, הוא כמו שמן, שצריך לתקן אותו במסך, ואז אפשר לשלוט בתענוג. אפשר להאיר את הנשמה. המטרה של המסך היא לא כדי לא לקבל, היא לקבל בצורה הנכונה, בצורה שהיא תאיר לנו את הנשמה ולא את הגוף. שיהיה לכם חג חנוכה שמח.